קלאב, מסיבת שבועות ב-16 למאי. זה הולך להיות מסיבה שהכולה לבנה, פשוט האירוע הכי גדול שצריך להיות לנו בקהילה שלנו. אני מזמין את כולכם להגיע, והפעם חובה לבוא בלבן, ואני כל כך מודה לכולם שבאו וספורט אס, והצטרכו אלפי אנשים שנמצאים פה, ואני מחכה לראות אתכם בשבועות סאפר קלאב ה-16 למאי.